לך כאבים בחיים. מה זה האוי הזה? אתה פשוט מציק לי. מה? מה, אינך יודע את שמי? עוד רגע תאמר שאינך יודע את שמה של האחות האחראית ושל הבוס שלי. מה עם הזיכרון שלך? נראה לי שיש לך בעיות, אדוני. גש מיד לרופא וטפל בבעיות שלך. ומצא פתרון, פה זה לא המקום לפתור הכל. זה לא מוסך, זה לא דיבור 10,000. טוב חברים, באתי בעצם לספר לכם מה השתנה בעולם המדיצינה. כאן עובדים למשל לפי נהלים ואומדנים, לדוגמה ממשית, כדי שתבינו למה אני מתכוונת כשאני אומרת אקרדיטציה. אתה איש, כמו שאני יודעת, יש לך סכרת. מה זאת אומרת לא ידעת? זה חדש בשבילך? סליחה, כשהתקבלת, אחות לא הסתכלה לך על הרגליים? מה שנקרא כף רגל סכרתית? לא בדקה לך דופק? מה זאת אומרת? אני לא מאמינה לך. ולא בדקה את הציפורניים? אדוני, אתה מכשיל אותנו. אנחנו לא נקבל את הניקוד שמגיע לנו. מחבל בתהליך. כתוב לי פה, אפילו סטטוס נעשה. רק בגלל אחד כמוך לא נקבל נקודות שמגיעות לנו. כן? ומדוע לא סיפרת לי שיש לך פטריות בציפורניים? זה ממש גורם להפסד רציני של נקודות. בטח הסתרת את כפות הרגליים. לומר את האמת, גם אני במקומך הייתי מסתירה. רגע, איפה אתה בכל זה? איפה האחריות שלך? למה לא שמת לב שאתה משתין כל רגע? לא הבחנת שאתה שותה כמו ברד? חשבתי שאתה אינטליגנט. כתוב שאתה דוקטור. דוקטור מה? למה אתה דוקטור? בטח למדת באיזה מכללה שם בערים. מה? יונייטד סטייטס? מה זה? איפה? לא מכירה. הקרדיטציה הגיעה משם? מה פתאום אדוני? איפה זה בכלל? הכל נבנה כאן בארץ הקודש. אנחנו עם סגולה. עומדת לידך אחת כזאת. מאיפה ההמצאה הזאת? ממש מעליב. אחרי שירקנו דם כשנתיים כדי לבנות כאן מערכת שתעזור לחולה, לכבד את החולה, להתמצא במקום ובזמן, מה שנקרא אוריינטציה. מה עם הפעם, למשל, מה עם הפעמון? אל תצלצל עכשיו, אני פה. חשוב שהחולה יבין מה זה מוניטור ולמה הוא יכול לגרום. אז אל תזוז בבקשה, אתה גורם לבלגן על המסך. אינך שם לב מה קורה פה? שים לב אדוני, תפקידי לטפל בך ותפקידך להישמע להוראות, כן? רבותיי, ובכן באתי להסביר לכם איזה משמעות חשובה יש לאקרדיטציה 2013-2014. אנו למדים כיצד לתת הנחיה, הסבר והדרכה לחולה. למשל, לצנתור. אין דבר כזה. סליחה? אתה לא יודע מה זה צנתור? זה לא יכול להיות. אין דבר כזה. פה רשום וי. או שאתה משקר, או שיש עוד חולה לקוי זיכרון. מה הולך פה? אני עובדת במחלקה קרדיולוגית או במחלקה דימנטית? כן רבותיי, עוד הנחיה נהדרת שנקראת אומדן נפילה. סימפל ביותר. אסור לחולה ליפול, אחרת דמנו בנפשנו. אם אפשר בשקט לקשור את הרגל ככה בצד, אז הצלחנו. האחריות, וזה לא כתוב בספר התורה של הקרדיטציה, ובאומדנים, ובהנחיות, אז חשוב לסגור את המיטה. ולהסביר כמה חשוב לא ליפול. אחרת אנחנו די עבודים. נאבד כמות גדולה של נקודות. וואו.
עשה לי טובה חולה, אל תיפול. החולים לא תמיד ממושמעים. רבותיי, אחד הדברים החשובים שנמצא בקרדיטציה הזאת זה האלכוהול. זה הכחול או הוורוד, לא זוכרת מה קודם. זה לא כל כך חשוב. כאן על המיטה. זה בכל מקרה הורג את כל המיקרואורגניזמים, מה שנקרא חיידקים שהחולים באים איתם כמובן מהבית. הם כמו שאתם מבינים חיידקים מסוכנים. גם לנו ובעיקר אם אני אהיה חולה, אז מי יטפל, אני חייבת לשטוף את הידיים עם שני הצבעים האלה או לנגד טוב פה ככה על האחוזים ואז לפנות לחולה. אם תשאלו אותי אישית, הייתי מרססת את כל החדר עם הוורוד הזה, אך הבנתי שזה מאוד יקר, ואם יתפסו אותי עושה דבר כזה יורידו נקודות, וגם נראה לי שאפסיק להיות נייטינגל. תודה.